עוברים עכשיו ליערה זרד במשכן הכנסת. שלום יערה. שלום שלום, מה העניינים? תודה רבה, אנחנו כאן במשכן הכנסת. שלום מתן פלג. אהלן, שלום יערה זרד, מה שלומך? בסדר גמור? תשמע, תן לי ככה את הנקודה שלך. היה אתמול סוער בכנסת, גם אמירות של דרעי, גם נתניהו, גם הפגישה בסעודיה, גם גנץ, והטון מחריף. כן, קודם כל הפגישה בסעודיה היא דרמטית, היא מדהימה. סעודיה לא באה אליה באיזושהי עמדת כוח, יש להם מאבק מאוד קשה עם איראן, האיראנים גם תקפו לאחרונה בסעודיה. החות'ים תופסים תאוצה בתימן, יש בעיה מאוד חמורה. לראש הממשלה זה תמיד מסתדר טוב המצב הזה, כי זה מחזק את הברית. וגנץ משחק בביצה של הקטנים. כן, טוב, תשמע, אנחנו תכף נדבר עם נדב אלימלך, אבל הבשורות הטובות אני חושבת של היום, ש... נתניהו מועמד לפרס נובל. כן, כן. פרס נובל לשלום. כן, על ידי מישהו שבעצמו זכה בפרס נובל מצפון אירלנד, סכסוך עקוב מדם, כן, בין צפון לדרום אירלנד. דבר מרגש, מעניין, כמובן שהחברה הישראלית הצינית לא תאפשר לנתניהו לחגוג על זה, אבל זה יפה לראות איך רואים את נתניהו מבחוץ, כמישהו שפותר סכסוכים. תשמע, אם הוא לא, אתה יודע, לפרס לשלום, אז מי? נכון, נכון. תשמע, עוד שאלה אחת ושאנחנו ממשיכים לפוליטיקה. מה דעתך על הדברים של רביב דרוקר בארץ? מנדלבליט תטפל בישראל היום? אני גם אמרתי את זה אתמול. אני חושב שזה עוד... השמאל תמיד בא בגישה של התותח הקדוש, כן? יורים ואז מקדשים את זה. אני חושב שלקרוא להשבתת עיתון בשם חופש הביטוי או בשם הדמוקרטיה, זה דבר הזוי, דבר בלתי דמוקרטי, בלתי מתקבל על הדעת, וכולם צריכים לאשר קו ולגנות את זה. אתה זוכר מה קרה ב-2015? שדרוקר כתב טור בהארץ, בואו נדבר על הגברת. נו, ומה קרה? נפתחו חקירות. כן, כן. פשוט... פרשת המעונות וכולי וכולי. אני חושב שבסך הכל... השאלה אם יש לאמירה הזאת של דרוקר בהארץ השפעה על מנדלבליט או על מי מהמערכת? אני לא חושב שיש לזה השפעה, אני חושב שזה הלך רוח. כלומר, זה משקף משהו שנמצא שם, שהוא שמע ממישהו משהו. ועל זה צריך להתייחס, על השמועות האלה, על האווירה הזאת. על זה שרואים עיתון כאילו הוא מקדם איזושהי אג'נדה פוליטית, אבל איזה עיתון לא מקדם אג'נדה פוליטית? תשמע, כשערוץ 13 היה בסכנת סגירה, התקשורת התגייסה למען העובדים ובצדק, ועכשיו ככה באפחת, אתה יודע, עם העת, יאללה, לסגור את ישראל. כן, גם תראי מה עשו עם ערוץ אחד, שהפך להיות כאילו כאן 11, ופתאום, התאגיד, כן? בכינו דמעות שסוגרים את השלטר, קמת בבוקר לאותו ערוץ, אותו דבר, אותה אג'נדה, פשוט עם יותר כסף שמתבזבז על די משלם המסים. טוב, מתן, השרה אורלי לוי אבקסיס תהיה איתנו היום, חבר הכנסת אופיר סופר, חברת הכנסת קטי שטרית, וגם כנראה מיכל שיר, חברת הכנסת מיכל שיר. מדהים. שעוד לא התראיינה אצלי בתוכנית, ויהיה מעניין. נשמע מה היא אומרת. כן, כל הטובים. ונדב אלימלך מצטרף אלינו עכשיו, ערוץ הכנסת. שלום, אחר צהריים טובים. את יודעת, בסדר, לקראת בחירות. בחירות זה מרגש, לא? אני רוצה באמת להבין אם יש בחירות, ואני מנסה להבין ממך, ככה, לרדת לרזולוציות, מה קורה במפלגות החרדיות, האמירות עם גנץ, ואם באמת זה הולך לבחירות. תראה, אני חושב שהסוסים כבר יצאו מהעורבה, ואנחנו לגמרי בדרך לבחירות, ולעצור אותם יהיה מאוד קשה. והנקודה שבאמת אנחנו רואים שזה הולך לבחירות, זה ועדת הבדיקה שגנץ מודיע. צריך לומר את זה, גם יאיר לפיד, יושב ראש האופוזיציה, אומר את זה, שאין ספק שהדבר הזה נעשה בצורה פוליטית. לשם כך זה נועד. כי אם זה לא היה, את יודעת, אם זה לא היה לשם פוליטיקה, זה היה צריך לקרות הרבה קודם לכן, וזה לא היה צריך להיות רק בוועדת בדיקה, אלא אולי ועדה פרלמנטרית מסודרת כמו שצריך. זה מה שהוא אמר לאורך כל מערכת הבחירות. ולכן הוא עושה את הדבר הזה שבועיים לפני, אז הם יכולים להכחיש את זה כמה שהם רוצים, אבל אנחנו יודעים בסופו של דבר שזה לשם הולך. אנחנו רואים את אריה דרעי, שאת יודעת, התנועה הפוליטית הפוליטיקאי הוותיק ביותר, אנחנו יודעים, כשהוא מתנהל בצורה מסוימת, אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בבחירות, וכשהוא יוצא אתמול בהצהרה ומבהיר חד משמעית שהוא כבר לא ערב לגנץ, ואפילו תוקף את גנץ, הוא מנסה להיצמד לנתניהו ולחזור למעין גוש ימין כזה או אחר, למרות שאין גוש ימין, יש נתניהו ליכוד וחרדים. כשדרי אומר, יש פה חציית קו אדום, וכשדרי אומר, הופכים את הוועדה הזאת לליגוח פוליטי של, בעצם של מערכת הביטחון. האם הוא מכוון לבחירות, או האם הוא מזהיר את גנץ ואומר לו, יש פה דברים שאתה לא נאמן מולי, או שתתיישר, או שזה בחירות. כלומר,
האם דרי אומר, נגמר משחק? זה משפט קצת מצחיק, כי אריה דרי עצמו לא היה נאמן ועדיין לא נאמן לגנץ, כי בסופו של דבר הוא ערב לו. צריך לומר את זה, להודות בדבר. אז מי שחזר בו ולא נאמן לגנץ זה אריה דרי. אבל אני לא חושב שזה הסיטואציה, אלא דווקא אני חושב שבאמת אריה דרי מבין שהולכים לבחירות ולכן הוא הולך להצמד. אני אגיד לך למה אני מכוונת. תראה, חוק הגיוס זה מה שהביא אותנו לבחירות ב-2019. יכול להיות שדרי מבין שברגע שחוק הגיוס לא יעבור כפי שגנץ חתום בהסכם הקואליציוני, אז נגמר המשחק? לממשלה הזו לפחות? א', כן, כי את החודים של החרדים יש כוח פוליטי מאוד גדול, והנה אנחנו רואים את עינן הכנסות שעדיין, 3 שבועות אחרי שהממשלה החליטה, עדיין לא הגיע. אז א', כן, ואת יודעת, גם החרדים, גם לאחר הבחירות, גם אם נתניהו לא יהיה כאן, החרדים הם עדיין פקטור מאוד חשוב במגרש הפוליטי שלנו, הם 16 מנדטים, צריכים אותם, כי לגוש מרכז שמאל לבד אין מספיק. מה לעשות, מדינת ישראל היא קצת יותר ימנית האזרחים שלה. תן לנו משהו, תן לנו מתי. אני חושב שאריה דרעי גם היה באמת אבל השושבין של המיזם הזה, של הממשלת קורונה הזאת. אני חושב שכן יש איזושהי אכזבה בתוכו, כי בסך הכל צריך לזכור שש"ס קיבלו את כל התפקידים שהם רוצים. אין להם סיבה שהממשלה תתפרק. תראה, מתן, בסופו של דבר אף אחד לא רוצה בחירות. ברור שגם אריה דרעי לא רוצה בחירות. לא, אבל זה לא משדרג אותו. צריך להגיד, גם גפני התבטא בעניין הזה בשבוע שעבר ואמר, גנץ התחייב להעביר את חוק הגיוס מיד עם הרכבת הקואליציה, וגנץ לא עומד בהסכם, הוא עכשיו מתנה את זה בשיחות עם נתניהו. אני חושבת שדרי, בגלל חוק הגיוס, גם מבין שברגע שחוק הגיוס לא עובר, אין להם מה לעשות עם הממשלה הזאת, ולכן אתמול כל ההתבטאויות האלה. השאלה אם זה איום או שדרי כבר החליט שזהו, או שהוא נצמד לנתניהו כדי... אני חושב ששוב, איום, תמיד יש איומים, אבל אני חושב לגמרי שהוא מבין שיש בחירות, ולכן הוא נצמד לנתניהו ורוצה להגיד לנתניהו, אנחנו איתך, תירגע, אנחנו לא הולכים לשום מקום. אבל כמו שאמרתי, לא יהיה גוש ימין. אנחנו רואים את נפתלי בנט, ואנחנו רואים את ימינה, הם מציבים את נפתלי בנט כמתמודד מול נתניהו לראשות הממשלה. מה יקרה אחרי? את יודעת, אנחנו לא במערכת בחירות, צריך לומר את זה. אנחנו בדרך לשם. ואנחנו לא נהיה במערכת בחירות, ואנחנו לא נדע את התוצאות, וכל שמה שאנחנו רואים בסקרים עכשיו, בעיניי, זה, אני לא רוצה להשתמש במילה פייק, אבל זה לא אמין בכלל, כי בסוף, כשאנחנו נראה מי השחקנים הפוליטיים, אז נדע איך ומה. 23 מנדטים, 25 מנדטים לימינה, אני חושב שזה חלומות באספמיה הדבר הזה. תגיד, והצעקות ששמענו אתמול בישיבת הקבינט, לפחות לפי ההדלפות. בסדר, זה לא פעם ראשונה שמרימים את הקולות. מעיד על משהו? זה מעיד על כך שהממשלה הזו והקואליציה הזאת פשוט הגיעו לסופן. טוב, מה נתניהו, איך הוא ימשיך מכאן? צריך להגיד, התחושה היא שנתניהו עוד לא החליט. אני רוצה להגיד לך, תגידי ליאת. התחושה היא שנתניהו עוד לא החליט. אני לא בטוח. הוא לא החליט מתי. כולם מדברים פה על תזמון. אוקיי, אז אני מסכים פה עם מתן. אולי הוא לא החליט עם מתי, אבל הוא החליט לגמרי שאנחנו במערכת בחירות. כן? אתה חושב שזה מצב סגור? בוודאי. אוקיי. את חושבת שלא? אני, תשמע, אני מקבלת תחושה שאם נתניהו היה רוצה, הוא כבר היה יוצא לדרך. עכשיו, יכול להיות שנתניהו אומר, יש כמה, חודש, משהו כזה, חודש. כן, בדיוק חודש, אנחנו מדברים סוף... אז זה מצוין, אז חודש, אז בוא נגיע ל-23 בדצמבר, ובאופן אוטומטי הכנסת הזאת תתפזר. זה מה שיקרה אם לא יחוקקו שום חוק. שבוע הבא אני מזכיר ביום רביעי, בדיוק שבוע ויום, יאיר לפיד אומר, בוא נראה אם זה באמת יקרה, שהפעם הם לא ימשכו, והצעת חוק פיזור הכנסת תעלה לכאן, יום רביעי הבא, ב-2 בדצמבר, בדיוק עוד שבוע ויום, והוא אומר זה התאריך, וזו הזדמנות אחרונה שלכם כחול לבן להצביע איתנו על פיזור הכנסת. אגב, אני חושב שהוא אמר שימינה יתמכו בזה. ימינה יתמכו, וימינה גם הודיעו, יאיר לפיד אמר שהם הודיעו לו שהם יתמכו, וימינה בצלאל סמוטריץ' אמר שהם הודיעו, אז הם הודיעו על הדבר. באמת, אבל גם צריך לזכור שלא הכל זה שיקולים פוליטיים ציניים, כלומר, יש פה חוסר התפקוד של הממשלה הזאת היא בעייתית לעומק הדברים. יש הרי למשל חברות ממשלתיות שבלי נציגים של הממשלה, הדירקטוריונים לא יכולים להתכנס. כן. ובגלל כיפופי אדם של פוליטיקאים, זה לא קורה. בעניין של נתניהו, ושאלת אותי למה אני חושבת שזה, תראה, אני יכולה ככה, בוא נלך על ה-90%, אני חושבת שתהיינה בחירות. אבל נתניהו הרבה גם לא מגיב, לא מגיב לוועדת הבדיקה של הצוללות. לא, הוא הגיב אתמול. כלי ניגוח פוליטי, הגיב. יש דרכים ששרי הליכוד וראש הממשלה יכולים להגיב. להקים ועדת חקירה לממד החמישי, אפשר, למשל. וברגע שנתניהו ככה, אתה יודע, גם ועדת האיתור לפרקליט המדינה רצה כבר הדיונים מתקיימים, ואתה לא ראית התגובה של הליכוד. וכשיושבים פה חברי הליכוד, אני כל פעם שואלת אותם, מה אתם עושים? מה אתם עושים? למה אתם לא פועלים כפי שהם פועלים? למה כשניסנקורן מחליט שהוא מקדם את פרקליט המדינה, הוא רץ?
אז תראה, אני אגיד לך, כשהתחלתי לדבר על התאריך חוק פיזור הכנסת, יכול להיות שאנחנו נראה בסופו של דבר גם את כחול לבן מציעים את ההצעה הזו. כי הם יגידו, אנחנו לא רוצים להיות נגררים אחרי יש עתיד, הנה שוב פעם יאיר לפיד, אנחנו הולכים אחרי מובלים, הוא מביא את ההצעה הזו ואנחנו חותמים על ההצעה כזו. אז יכול להיות שהם אפילו מעצמם, היום אומר את זה יושב ראש העשייה שלהם, חבר הכנסת איתן גינזבורג, שיכול להיות שהם יביאו את ההצעה הזו. אני חושב שנתניהו לא רוצה להיות מי שיביא את חוק פיזור הכנסת, ולהגיד לציבור, תראו, הנה, אני זה שהובלתי. הוא לא רוצה, וזה מה שיקרה לדעתי. להערכה שלי, או שמרכז השמאל, יש עתיד, כחול לבן יביאו ואז באמת יהיה כאן רוב של פיזור כנסת, או שב-23 בדצמבר זה ילך באופן אוטומטי, בחצות הלילה נלך למערכת בחירות. נתניהו לא יגיד לציבור עכשיו, כשהוא מדבר אליו ערב ערב ומדבר על הכלכלה ומדבר על התוספות שהוא נותן ומענקים שהוא נותן ועל הבריאות ויגיד להם לא, אנחנו הולכים לבחירות. הוא יגיד, אני עשיתי את הכל, אבל הנה תראו, 23 בדצמבר חצות בלילה, הגיע, מה לעשות? תגיד, מה קורה בתוך כחול לבן? שאלה גדולה. מה קורה שם? לא, כי באמת, אנחנו יודעים שעומדים להתפרסם כל מיני חומרים ומידע. עוד ימים יגידו, אבל מה קורה בפנים? כחול לבן, את יודעת, אם נלך לכחול ברזולוציה קצת אחורה, ונראה, נסתכל אחורה, כחול לבן הגדולה, יש עתיד, התפרקה. אבל כחול לבן הקטנה, שזה חוסן לישראל, חוסן לישראל וחבריה שם, התפרקו גם הם. כשאני אומר התפרקו גם הם, אני לא יודע להגיד לך מתי זה יקרה ואיך זה יקרה, אבל כשאנחנו מסתכלים על הבחירות אז חלקם לא יתמודדו, יחליטו להישאר בחוץ, במיוחד לא בקונסטלציה הזו של כחול לבן. אנחנו רואים שם באמת לא שתי קבוצות ולא שתי מחנות, אנחנו רואים הרבה יותר, אנחנו שומעים הרבה יותר. אני שבוע משוחח עם חברי כחול לבן, ובאותו יום שהיה את ממש בתחילת השבוע, ראשון בבוקר זה היה, עם עוד בצר, חשכל תמורת מנכ״ל, זוכרים את זה? כן. שכחנו את זה, זה היה ביום ראשון לא בבוקר. לא, שכחתי, דווקא זה מאוד מעסיק אותי. אגב, זה הניע את כל התהליך. זה הניע את כל התהליך, כי אז אמרו שגנץ ניסה לרצות את... נכון, ככה נכון, אמרו, נכון, את ניסנקורן. נכון. אבל אני מדבר עם חברי כחול לבן ביום ראשון בבוקר, אומרים לי, אנחנו לא מאמינים שזה מה שגנץ עושה. כי גנץ צריך להודות לניסנקורן, כי אם אנחנו רוצים להוות אלטרנטיבה לימין, אלטרנטיבה לליכוד, אז אנחנו פה, מה שניסנקורן עושה, שומרים על מערכת אכיפת החוק. זאת אומרת, גנץ מבין את הערך האלקטורלי של ניסנקורן. הוא מבין את זה, הוא חושש מזה. אבל אני חושב ש... את יודעת, כמי שצופה מהצד, כפרשן פוליטי, ככתב פוליטי, אני לא חושב שהוא צריך לחשוש מזה, כי אני לא רואה את ניסנקורן עומד בראש מפלגה וסוחב אחריו כל כך הרבה קולות. הוא דמות פוליטית מאוד חשובה. אני שומעת שהוא מנסה להשתלט על מפלגת העבודה ולחיות אותה, זה מה שאני שומעת. ואת חושבת שהיא תחיה בחזרה מפלגת העבודה? אני חושבת שניסנקורן הוא... נראה כמו פקיד אפור ומשעמם, אבל הוא פוליטיקאי מיומן. זה לומר, נכון. באתי לומר חיה פוליטית. חד משמעית. אבל השאלה אם אפשר באמת לחיות במפלגת העבודה. בימין שעושה מה שניסנקורן עושה. ניסנקורן הוא אדם מאוד, מאוד מאוד כוחני. אגב, בכלל בן אדם שהרקע שלו זה ועדה אוטומנית, כן? האגודה האוטומנית, כן. ההסתדרות. כן. הוא אדם מאוד מאוד כוחני, יודע לפעול מאוד מאוד מאחורי הקלעים, להניע תהליכים. ככל שהיחסים שלו עם יאיר לפיד יהיו, אגב, יישמרו כטובים, זה האיום הכי גדול לדעתי של בני גנץ. אגב, ממש לסיום, ממש לסיום. עמית סגל אתמול מפרסם שיש הצעה לכחול לבן מהליכוד, תוותרו על הרוטציה, תוותרו על המשפטים, כלומר, תיפרדו מניסנקורן לשלום, ואנחנו נסתדר. כחול לבן מכחישים. אני נוטה להאמין לעמית סגל, כי הוא עיתונאי באמת, את יודעת, אמין ומוצלח, אבל זה קצת, את יודעת, מצחיק. אני לא באמת חושב שהליכוד באמת מתכוונים לדבר הזה. כן? אולי מנסים להטריל קצת המערכת, אם זה קורה. כן, בדיוק. טוב, חברים, אנחנו עוברים למליאה, נראה כמה דקות מליאה, ואנחנו נחזור עם השרה אורלי לוי אבקסיס. פחות הד תקשורתי ורעש מאשר מעשה ההתעללות שהיה בכלב בבת ים. מה שאומר הכל על החברה הישראלית, אדוני. מה שאומר הכל לגבי היחס אל האחר בחברה הישראלית. אני בטוח שאם המקרה היה הפוך, היו מטפלים בו בצורה שונה לגמרי. אני מאוד מקווה שלא נגיע לשם ושלא יהיו מקרים אלימים כאלה בכלל, לא ממשמר הגבול ולא משום מקום אחר. אבל בחברה מתוקנת, השר לביטחון פנים היה מתפטר. היה לוקח אחריות. פה השר לביטחון פנים לא חשב שהדבר הזה ראוי ליחס, לפחות, לפחות, האנשים האחראים על האנשים האלה בצורה ישירה, שהמפקדים ישלמו בתפקידם כדי שנפסיק לראות את מעשי הזוועה הללו. אתה ברור. תודה רבה לך. חבר הכנסת אוריאל בוסו, איננו. חברת הכנסת טלי פלוסקוב, איננה. חבר הכנסת ינון אזולאי, איננו. חבר הכנסת עודד פורר, בבקשה.
לא שומעים אותו. עכשיו כן. תודה גברתי, חבריי חברי הכנסת, גברתי יושבת בראש, חזרתי עכשיו בדיוק, יצאתי מהכנסת לבקר את מעל המחאה של חדרי הכושר. אני בא לכאן ושוב להעלות את זעקתם, שבעיניי הזעקה הכי טבעית של אזרח במדינת ישראל. תנו להם להתפרנס בכבוד. הם לא מבקשים איזושהי טובה מהממשלה. הם בסך הכל אומרים, אחד, תסתכלו על הנתונים עצמם, על נתוני התחלואה, ותראו שחדרי הכושר הם מקום לבריאות ולא מקום למחלות. יש להם חשיבות בקידום בריאות הציבור, לא רק כנגד הקורונה, אלא כנגד שאר המחלות, ואפשר למצוא את המתווים, ויש מתווים שישבנו עליהם, כולל איך עדיין נמנעים מהדבקה של קורונה, אבל מאפשרים את המתחמים האלה כמתחמים פתוחים. זה פעם אחת. לא יכול להיות שבכל הקומפלקסים שפותחים אותם, חדרי הכושר נזנחים הצידה. פעם השנייה, אם ממשלת ישראל מחליטה לסגור אותם, היא צריכה לפצות אותם, פיצוי שהוא פיצוי ראוי. מדובר על עסקים עם שטחים ענקיים, שכירויות גבוהות, ארנונה גבוהה, הוצאות גבוהות. אם לא תאפשרו להם את הדרך לשרוד, תמצאו אותם פשוט מחוקים, וקשה מאוד ויקר מאוד יהיה להקים את הענף הזה מחדש. תודה רבה, חבר הכנסת פורר. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן. חברים, מתן פלג. אהלן. השרה אורלי לוי, אבקסיס מצטרפת אלינו, השרה לקידום קהילתי, יושב ראש גשר, מה נשמע? בסדר, תודה. איך את מרגישה, בוא נגיד, את יודעת מה, אני לא אפתח, אני אפתח איתך עם היום. אוקיי. היה היום הוועדה לזכויות הילד, הגעת לוועדה בתור השרה, התבקשת, ביקשו ממך מענה, נכון? ומה היה שם? אז חשוב לומר שלפני מספר ימים הגיע אליי יוסף ג'בארין, שהוא יושב ראש הוועדה לזכויות הילד, וביקש התערבותי בנושא שהם הולכים לעשות ועדה לגבי אותם ילדים שנמצאים בסגר ולא מגיעים למערכת החינוך, ונושא ההזנה, המנות החמות שמגיעות להם, שיש תקציב הרי, ובסופו של דבר זה גם בא לפתור לנו גם צורך חברתי אמיתי, והוא אומר, אותם ילדים שלא הגיעו למערכת החינוך, יש מצב שהם אפילו לא קיבלו ארוחה אחת חמה. ובאחר שהם לא... בביתם או בחלוקה אחרת. צריך לראות איך, okay. איך תופסים את המנגנונים, כי הזכאות קיימת, אפילו תקציבים קיימים. אבל איפשהו בלוגיסטיקה בין משרד הרווחה לבין משרד החינוך ולבין המועצה המוניציפלית, יש איזושהי, כנראה איזשהו קשל. עכשיו צריך להבין שהקשל הזה התחדד דווקא בסגר הראשון, ששם בכלל לא הייתה מוכנות. רוב המשרדים גם לא ידעו מול מה הם מתמודדים. אז ביקשתי ממנו, אמרתי, בוא נהיה אופרטיביים. בוא תדחה את הוועדה, תן לנו שבוע. עזבתי את המנכ״ל שלי כדי לראות מה אנחנו יכולים לעשות ביחס לזה שזה אירוע שקורה במשרדים אחרים. אוקיי. הוא היה חשוב לו מאוד שאנחנו נופיע, גם נשמע גם את המשרדים האחרים וננסה בתוך הוועדה. באתי ביחד עם המנכ״ל שלי, אז אמנם אני בזום והמנכ״ל נמצא גם כדי ליצור משהו אופרטיבי, כבר התחלנו גם לפנות למשרדים האחרים כדי לעשות איזושהי פגישה שגם את יוסף ג'בארין רצינו להוסיף אליה כדי להעלות את הנושא. צריך לזכור שזה, אני לא אמונה למשרדים האלו. לא היינו בכלל בסגר הראשון, אבל אנחנו באים מתוך מקום של לבוא ולסייע. כמובן, כשהצגתי את הרעיון שלנו, איך אנחנו יכולים לבוא ולסייע, צריך לזכור שאנחנו פרוסים על 255 רשויות במדינת ישראל. יש לנו כוח אדם, יש לנו מנהלי יישובים, יש לנו, את יודעת, מדריכי מוגנות. שהמשרד שלך בקשר איתם? מה זאת אומרת? עם המתקם, אותם יישובים, כלומר... בוודאי, זה מה שאנחנו בעצם מציעים, זה את הכוח אדם שעומד במשרד שלנו, שפרוס ב-255 רשויות מטעם הרשות לביטחון קהילתי, ואני באתי ואני אמרתי, אני מוכנה לתת באמת את כל כוח האדם, את כל היכולות שלנו, אפילו לממן חלק מהדברים, וליצור אפילו את הכישורים, כמו שאנחנו יודעים לעשות, גם בעיר ללא אלימות, גם בנושא של מניעת סמים, אלכוהול וכדומה. התפרצה אליי חברת הכנסת, קרן, קרין אלהרר, בצורה, אני חושבת, לא רק מבזה נמוכה, אני חושבת שהיא פגעה בדיון עצמו, פגעה ביושב ראש ובניסיון האופרטיבי, והתחילה לתקוף, אוי, באמת, מה היינו עושים בלי הדוקטור לוי, או באמת איזה ניתוח יפה של הדברים, את מיותרת, המשרד שלך מיותר, מה את מתכוונת לעשות, ואני באמת במקום הזה, כמי שהתעסקה בנושא של ילדים בסיכון, בנושא אפילו של האזנות, כשאני הייתי יושבת ראש הוועדה לזכויות הילד, אני רבתי מול מי שהיה שר האוצר, יאיר לפיד, כדי להרחיב את זה גם לכיתות זין וחט, לחטיבה, צריך לזכור, ילד לא מפסק להיות קרב בכיתה זין. מה עשה יאיר לפיד? כמובן שהניש אותי על חלק מהדברים. רגע, אני רוצה שיחזור לקרין אלהרר. אבל אני רוצה להגיד משהו, כי כשיאיר לפיד, ביותו
שר אוצר שמחזיק תחתיו, גם צריך לזכור, הוא היה הצלע המרכזית בקואליציה אחרי הליכוד, החזיק את משרד האוצר, משרד הרווחה, משרד החינוך, משרד הבריאות. בסופו של דבר, כל מי שאמור לתת מעטפת לילדים, את יודעת מה הוא עשה עם הילדים? הוריד להם את הכסף ילדים. אמר, הילדים עד גיל 18 שייכם להורים שלהם שיתפלו בהם. ומי שלא יכול לטפל בהם, שלא יביא ילדים. כשאני מסתכלת על הצביעות הזו, כשקארין אלהרר לא הייתה שם להילחם על הילדים בסיכון, על הילדים שיש להם קושי אמיתי, אמרו לנו, זה כסף לחרדים. תגידו לי, ילד הוא ילד הוא ילד. בעיניי, לא משנה מאיפה הוא בא, מאיזה מגזר הוא בא. אבל לבוא ולתקוף את המשרד, שבא להציע את השירותים שלו לפנים משורת הדין, כדי לפתור בעיה אמיתית, הפך להיות ויכוח פוליטי. אז עוד פעם נכנס לעניין של החרדים, הם חשבו שאם את מסייעת זה... לא, זה היה בקדנציה שבה יאיר לפיד היה שר אוצר. שם היא לא נלחמה עליהם, היא נלחמה נגדם. בוועדה, הוועדה, תראה, הכנסת זה מוסד והממשלה זה מוסד. כשיש ועדה ושרה נקראת לתת מענה, לתת תשובות, לא היה דיון ענייני ביניכם? כלומר, את אמרת משהו כמו דוקטור אבקסיס וכו' וכו', כאילו בלגלגנות. לחלוטין, תראי, אני באתי להציע לפנים משורת הדין, להיכנס כדי לנסות לסייע ולתאם בין המשרדים האחרים, כדי לתת באמת פתרון לאותם ילדים שיכול להיות בבית, אין להם את המנה החמה. עד רבה, אנחנו רוצים לבוא ולקחת את כל המשאבים, לאגד אותם, להביא פתרון אמיתי. יש פה בעיה, אנחנו רוצים להביא פתרון אופרטיבי. צריך לזכור שאם המשרדים הרלוונטיים, הרווחה והחינוך לא ירצו לשתף איתנו פעולה, אנחנו קצת בבעיה. ולכן טוב שיש שיתוף פעולה בין שרים לבין ועדה. לפעמים ועדה היא המנוף של המשרד ונותן את הסמכות. אבל פה להפוך את זה לאירוע ציני, נמוך, מזלזל, אני מאחזת רק בוועדות, כי הדבר היחיד שטיפה לעובד בקואליציה הזאת זה הוועדות. יש את המהלכים של השרים והוועדות, זה הדבר חשוב. אבל גם פה חבר שזה פוליטיקה קטנה. נכון. על דברים שהם כל כך חשובים. אגב, הנושא הזה מחולק לשתיים. קודם כל, הנושא של הזנה הוא מאוד חשוב, כי זה אוכל שהוא בריא. המון פעמים הורים שולחים את הילד עם פיטה וגומרו את הסיפור הזה, ולקבל אורז זה משהו שהוא טוב, הוא בריא. לא, יש גם מנת בשר, צריך להבין, ויש גם מנות צמחוניות. יש צמחוני, נכון? לפעמים זה ארוחה חמה. יתרה מכך, אנחנו כמשרד גם הלכנו לבדוק מה קורה עם אותם נערים בסיכון שהם לא ביסודי. צריך לזכור, התקציבים בעצם הזכות היא רק לבתי הספר היסודי. אנחנו מנסים לראות מה העלות, לפחות לילדים בסיכון שנמצאים בחטיבת הביניים. אז אנחנו מדברים על 32,000, וכשאנחנו מדברים ואנחנו מנסים גם להרחיב את הדבר הזה, לבוא ולתקוף בצורה לא עניינית, ולהגיד אתם מיותרים ומי צריך אתכם, וממש הדוקטור לנושא הזה. אז להזכיר לקארין אלהרר, שאני הייתי פה חברת כנסת קצת לפניה, העברתי חוקים יותר ממנה, ולפעמים נאלצתי ללחם בה ובחבריה ולשלם מחירים פוליטיים על כך שלא העלו לי חוקים לוועדת שרים, בגלל שיצאתי נגד תקציב אנטי-חברתי שהוביל יאיר לפיד, שקיצץ בזכויות של הילדים, שקיצץ בכסף ילדים, שכחלון הגיע אחר כך, חייב לומר גם מילים לזכותו, החזיר את זה גם בדמות של, של חיסכון. ואנשים לא מבנים לפעמים שהכספים האלה, שהם מזלזלים בהם, כי מה זה 100-200 שקל בשביל בן אדם שמרוויח עשרות אלפים בחודש, לפעמים בשביל האנשים, הכסף ילדים הזה בעבור אותו ילד מביא את הארוחות החמות לשבת. זה גם בדיוק הנושאים שיכולים כל כך לחבר בין אופוזיציה לקואליציה. ואני תמיד עשיתי את זה גם ביותי חברת כנסת, טוב. ואני עושה את זה גם היום, וזה חשוב אתמול... מאוד לשים בצד הפוליטיקה ולראות איך אנחנו משפרו. אתמול היה אירוע בכנסת. ומה שתפס את כל המהדורות זה איזושהי אמירה של ראש הממשלה, יש פה בכנסת תמיד נחמד פה, אמירה של ראש הממשלה נתניהו תפסה את כל המהדורות לגבי נשים, בעלי חיים וכו' וכו'. אני, האמת, לא הייתי נוגעת איתך בזה אם לא היה באמת את האמירה הזאת שתפסה את כל הכותרות, ואני מנסה כאילו להבין איך זה הגיע לזה. אני צריכה קודם כל לתת גילוי נאות שאני הנחיתי את הטקס. זה היה טקס, תודה, זה היה טקס למיגור האלימות כלפי נשים, וזה היה סופר חשוב. אגב, בהכנות לאירוע נאמר לי שכל סיעות הבית מיועדות להגיע לכנס הזה. אז לכן קודם כל אני רוצה לשאול, ראש הממשלה הגיע וזה... לשאול על זה, וגם איפה נעלמו לי כל סיעות הבית. אני ציפיתי לראות את כולם, אמרו לי שזה אירוע פרוס על פני הכנסת כולה. אז חייב לומר שחלק כן הגיעו. אני יכולה לציין גם אפילו שניים כנראה שבאמת היה חשוב להם, זה היה רן בן ברק, ומהאופוזיציה דווקא אני מציינת, ואם אני לא טועה גם סגלוביץ'. אבל צריך לזכור שברגע שנודע לסיעות הבית שראש הממשלה ורעייתו, שבעיניי זה דווקא מעיד על ההתחייבויות שלהם לטפל בנושא, מגיעים, פתאום מחרימו את האירוע. תראו, אנחנו לא מחרימים... הם החרימו את האירוע?
הרי בסופו של דבר לא הגיעו לאחר שהיה אישור. ואני יכולה לומר לך שבחלק מהמקרים אני עובדת בצמוד לאותם חברות כנסת, גם אם הן נמצאות באופוזיציה וגם אם נמצאות אפילו בצד השני של המפה הפוליטית, ברמה כזו של לשפר את המצב בתוך החברה עצמה, בתוך הקהילות. יש לנו גם חלק מהפרויקטים שתכף יוצאים לדרך, חלקם כבר יצאו, ואני רוצה לומר לך, שיש רגעים בהם, אני גדלתי בבית פוליטי, אני יודעת שגם כשיש אירועים מאוד מאוד קשים מבחינה אידיאולוגית ומאבקים, יש איזושהי רמת ממלכתיות מסוימת בסיסית, שאני לפחות לקחתי את זה מבית, שמגיע ראש הממשלה, ועד רבה ועד רבה, כשרעייתו מכבדת גם היא בנושא הזה, זה חשוב להם, וגם היה אתמול אירוע שבו הצערנו על הקמת רשות למלחמה בתופעה הזו. מה תפס את הכותרות? אמירה שאני חייבת להודות שתוך כדי שזה היה, אני גלגלי המוח שלי כבר עבדו וידעתי שזה מה שיתפוס, כי לא באמת ייתנו כותרת לדבר העיקרי. הפכנו להיות, לצערי הרב, קצת יותר מדי צהובים, פחות מדי ענייניים. אני חייבת לדייק את העניין הזה. והתפל הפך לעיקר, ועיקר הפך לתפל. יש חברות כנסת שהדגל שלהם הוא הדגל הפמיניסטי. יש ועדה לקידום מעמד האישה בכנסת שעומד בראשה חבר הכנסת עודד פורר. חברות הכנסת הללו החרימו את האירוע? הם פשוט לא הגיעו, וחלקם גם נתנו אישור שהם יגיעו. תראי, מי? יש לפעמים תחושה שישנם קהלים שמגדירים את עצמם פמיניסטים, אבל לפעמים אתה רואה שהם עושים את זה רק בצד אחד של המפה. כאילו זה שלנו ואל תיגעו לנו. הרי כמי שהתעסקה לא מעט, וחלק גדול מהחקיקה שלי זה הגנה על נשים, זה קידום נשים, זה עצמה. ובתוך הסיפור הזה, אתה מסתכל ונדמה שהם כמו איזה קולוניה, שזה שלנו, אל תתקרבו, וגם אם תביאו הישג באחר שהוא בא לא מתוכנו, אנחנו לא רק נזלזל בו, אנחנו נתקוף. וזה שראש הממשלה גם מתחייב להקמת רשות שכזו, הוא הרי הקים את הרשות לקידום מעמד האישה במשרד ראש הממשלה בעבר, אז לכן הנושא של הקמת רשויות הוא חשוב והוא כבר בוצע. את יודעת מה, אני אפשר להסתכל על רשימת הנוכחים ולהבין מי לא היה אתמול, אבל הרשימה המשותפת בחברה הערבית במדינת ישראל ידוע שלצערי נתון הרצח הוא הגבוה ביותר מבין הציבור הישראלי. הרשימה המשותפת לא היה אף נציג. והוזמנו. הוזמנו. גם אישרו את הגעתם. חלקם, אני יכולה לומר לך שאני, כמי שגם מקימה אגף ביחס לאותו הסכם קואליציוני, לאגף להעצמה ולקידום בחברה הערבית, אנחנו עכשיו עסוקים בלמצוא ולגייס באמת דווקא מי שישתעמוד באגף הזה מתוך החברה הערבית, שמכירה את הניואנסים, שלא אנחנו באים אליה מלמעלה ובאיזה פטרוניזם אנחנו יודעים מה טוב בשבילכם, אלא לשנות טיפה את מה שהיה נהוג עד היום. וזה קורה כבר עכשיו. ואני משתפת פעולה עם חברות הכנסת. עשיתי את זה גם כשהייתי חברת כנסת, וגם כשאני היום שרה. בנושאים חברתיים אני אשתף פעולה עם כולם. חשוב מאוד לשים את זה לשולחן ולפתור. ואני משתפת פעולה, ונראה לי שמאחר שנהיה איזשהו שיח, כאילו כל שיתוף פעולה עם הקואליציה או עם מי שעומד בראשה הוא מוקצה מחמה כזו או אחרת, כאילו אומרים להם חברי הכנסת, אנחנו מבטרים על שינוי לטובה, העיקר שלא נתפס כמשתפי פעולה עם ראש הממשלה. וזה האבסורד הכי גדול שיכול להיות. טוב. כי בכל רגע נתון, אני למשל חושבת, גם כשהייתי חברת כנסת וגם היום, איך אנחנו יכולים למקסם את באמת את הפעילות שלנו, את השינוי לטובה שאנחנו רוצים לעשות. עשרה לבה בקסיס, דיברת על קרין אלהרר, אני מכירה עוד הערות כלפייך ברשתות החברתיות. יכול להיות שזה מגיע מהמקום של אישה, אפילו אני אגיד מזרחית בכנסת, וימני, או תגידי לי את, שלכן זה מגיע האמירות הללו? מהרגע שאפשר לומר, שמתי סיכה בבלון, שדרך אגב, מלכתחילה אמרתי את זה גם לשותפים, של הקמת ממשלת מיעוט שנשענת, אני לא מדברת על הרשימה המשותפת, צריך לשים באמת את ההפרדה ולהבין, על תומכי טרור בתוך הרשימה המשותפת. הרשימה המשותפת, יש בה מנעד. מגוונת, נכון. מבלד ויסבק ועד חדש היותר מעורבת ויותר מתונה עד כמה שאנחנו יכולים לומר. ובנושא הזה שהאצבע שלי הייתה אמורה להכריע, באתי ואמרתי, התבלבלתם. יש גבול לכל תלול, ואני חושבת שזה יכול להיות לא רק בכייה לדורו, זה יכול להיות שבר גדול מאוד בחברה הישראלית. ואני אגיד לך יותר מכך, שאם הייתה קמה אותה ממשלה, ששם כמובן הייתי שרה בכירה,
גם הסכמי השלום האחרונים היו מגיעים לראייה כל המשותפת על כל גווניה, מהקיצונים ועד למתונים, הצביעו נגד כל הסכמי השלום שהובאו לכנסת. אז כשאני מסתכלת על הדבר הזה, אולי אלוהים שם אותי בנקודת זמן הזו גם כדי להיות זו שתגיד, אני לא אתן יד לכך, אבל גם כדי שאולי אותם הסכמי שלום... ובכל זאת אני לא אבטר האמירות נגדך. האמירות הפכו להיות לא רק מיזוגניות, גזעניות, נגועות, בממש הסתה, גם היו כאלה שהיה להם גם רצון לזרוק לי רימונים על הבית, על החצר, ובאמת עם הפרצוף של האנשים בתוך הרשתות החברתיות. כשאת מסתכלת באמת על השיח הרדוד הזה, על הבריונות ברשת, לא נותר לי אלא לומר, חלק מהבריונים הפכו להיות בעצמם מי שעד לפני כמה זמן החשבתי אותם כעיתונאים. הם הפכו להיות פעילים מפוזיציה, הם מובילים הסתה, והם יוצרים מציאות. זה מחזיר אותך למה שאביך עבר בתור מזרחי בליכוד? מעבר לנושא מזרחי או לא מזרחי, בואו, יש שיח מסוים שאנחנו עוד צריכים להוקיע אותו ולהוקיע אותו מהשורש, ויש דברים מסוימים שאני אומרת לך, אני כילדה חוויתי עוד בימים שבהם, אתם יודעים, הפוליטיקלי קורקט עוד לא ממש, והוא היה באמת אוף מוזר בחברה הישראלית, שהביא לידי ביטוי את אותם ישראלים שהרגישו עד לאותו רגע שהם לא חלק מבניית הארץ. אותם עולים שעלו בציונות גדולה, באמונה שאנחנו באנו לבנות ולהיבנות בה, אמרו להם, אתם אפילו לא מספיק טובים בשביל לקחת חלק בבנייה. שמו אותם במקומות, על הגבולות, להיות כוח עבודה זו לקיבוצים מסביב וכדומה. לא נתנו להם את התנאים הבסיסיים ביותר לחינוך אמיתי לילדים. וכשאני מסתכלת על זה, בסוף היו בדיחות דוד לוי ואתם, אבל הוא היה ממש כמו איזה הולך בראש המחנה שחוטף את כל האש כדי לאפשר לשאר, ואני יכולה לומר שאני וכנראה עוד הרבה כמותי, שמציגים היום ונמצאים בעמדות מקבלי ההחלטה, זה פועל יוצא של המאבק שלו, שתארי לך בסוף כל ערב, והוא צריך לבוא הביתה. 12 ילדים, ביניהם גם ילדים קטנים שבאים ובוכים לו על כך שהם עברו, היום קוראים לזה שיימינג, אבל אז היית מגיע לבית ספר, ילדים יכולים להיות אכזרים. אז הייתי חובת, טוב. אבל אני יכולה לומר שגם אם ברמה האישית אני פיתחתי איזושהי עמידות, אני מסתכלת על הילדות שלי, אני מסתכלת על הילדים שלי, אני מסתכלת על הילדים של האחרים וחושבת שיש לנו אחריות לאומית להוריד את השנאה. אני ממש חייבים לסיים, אבל אני חייבת לשאול אותך, איך את מתכוונת לרוץ בבחירות הקרובות? ממש בקצרה, כי אנחנו חייבים לצאת. קודם כל, אתם יודעים משהו? יש בחירות? בכל יומיים אומרים לנו יש בחירות. אנחנו במיקרופון, אנחנו רק מעריכים. אני אגיד לך משהו, אני למדתי משהו בפוליטיקה הישראלית, זה כשמדברים הרבה על בחירות, הם לא קורות. אוקיי. זה קורה דווקא כשיש איזה מין שקט תעשייתי כזה, ואז אתה מבין שמשהו מתבשל בנו. אבל חייב לומר שאני עדיין מאמינה בממשלה הזו. אני באמת חושבת שאפשר לשתף פעולה. אם לפעמים חלק מהאנשים הקיצוניים יורידו את הטון ויתנו למנהיגים לשבת ביניהם, הם ימצאו את הנוסחה, ובימים של קורונה... לדעתי הקיצוני נמצא בראש כחול לבן, אבל זו דעתי בלבד. השרה אורלי לוי אבקסיס, תודה רבה שהתראיינת אצלנו. תודה רבה לכם. פרסומות, מתן, מיד נחזור. יאללה. פרסומות. חזרנו, חזרנו. שלום לחברת הכנסת מיכל שיר מהליכוד. שלום, שלום. ברוכה הבאה לעמדתנו כאן, איזה הצנועה. איזה כיף לי, תודה שהזמנתם. תגידי, איך האווירה פה בכנסת? האמת יום שלישי. אנחנו עכשיו עם חיוך. אם אני אגיד מה יהיה זה בקטנה. בדיוק, אנחנו כן. עכשיו עם חיוך, אז קצת קשה לי, זה האווירה כאן היא לא פשוטה. קודם כל כי הציבור בישראל עובר תקופה קשה, גם כלכלית, גם בריאותית. אנחנו מרגישים את החרדה של הרחוב, אני חברה בוועדת הכספים, כך שאני באמת שומעת את המצוקות של העסקים הקטנים, של האזרחים. זה באמת מאוד מאוד קשה להביא את זה גם לפה לכנסת ברמת היום-יום שלנו. יחד עם חוסר הוודאות הפוליטי שעוטף כאן את היום-יום, ומשפיע ממש, זה מאוד מורגש כשעולים בבוקר לעבודה לכנסת, וקצת יותר קשה לתפקד כאן מאשר בכנסות רגילות למשל. אוקיי, בוא נדבר על חוק הטבות המס, אם כבר פתחנו בכלכלי. כן, החוק הוא חוק קודם כל מבורך, זה ממש אוויר לנשימה למאות אלפי בתי אב. כולם קוראים לזה חוק אקו, אז נכון שאקו היא העיר המרכזית שנהנית מזה, מאחר שלפני שנתיים נלקחו לה בעצם הטבות המס, נפלו, והעיר אקו בעצם התחילה לחזור 30 שנה אחורה, כשאנחנו ראינו אלפי משפחות נוטשות את העיר, ולכן מה שהיה... נסביר בשורה, כלומר, מה זה הטבות, כלומר, מי שמתגורר באקו וגם ביישובים אחרים... כן, ספציפית אני אתחיל מאקו, אז אני אלך ליישובים אחרים. הטבות מס באופן כללי אמורות לבוא ובעצם לדרבן אוכלוסייה חזקה, להיכנס אל ערים, בין אם נמצאות על גבול,
ואולי קצת יכול להיות, עלול להיות פחות נעים לגור שם, או ערים עם מצב סוציו-אקונומי נמוך. זאת, זה בעצם בא לעודד אנשים מבוססים יותר, אוכלוסיות חזקות יותר, להיכנס אל הערים האלה. ולכן יש את חוק הטבות המס. באופן כללי, אגב, לעניות דעתי, צריך לפתוח בכלל את מפת הטבות המס ולעשות שם סדר מחודש. אבל מאחר, וכפי שהזכרתי, אנחנו גם עכשיו בתקופת הקורונה וגם כן בחירות, לא בחירות, על מנת לתקן עוולות באופן מהיר, בעצם כתבתי, ובעצם החוק הזה עבר גם, אגב, מקצה לקצה כל סיעות הבית תמכו בו ולא בכדי. העיר אקו עד לפני שנתיים קיבלה 12% מס, כמו העיר נהריה ששכנה לה. לפני שנתיים נעשה איזשהו עוול, תיקון חקיקה קל בנוגע לנהריה, ואופ, אקו יצאה מחוץ למשוואה. באותו הרגע, או שלא נכנסו מראש אוכלוסיות חזקות אל העיר אקו, ומהצד השני ראינו אוכלוסיות חזקות נוטשות את העיר לטובת לנהריה. השכנה. וזה נוצר... או לקריות מצא... גם. גם, אבל בעיקר לנהריה. תחשוב על הסיטואציה. בעיקר לנהריה. אתה גר בעכו, אתה אומר, רגע, אני אעבור פה לעיר ליד, אני בנטו, בכיס, בסוף חמש דקות. חמש דקות נסיעה. כן, כן, בנטו בכיס, בנטו בכיס מדובר על אלפי שקלים, זה כ-36,000 שקלים בשנה, זה המון כסף, וזה ממש שיקול להרבה מאוד אנשים, בטח שאם את חושבת לעבור, אם אתם חושבים לעבור לגור באזור הזה, ואתם עושים את השיקול, ואז עיר שהיא פנינה, כמו העיר אקו, בעצם התחילה ללכת אחורה, והיינו חייבים לבלום את זה, ולכן זה התחיל מה שנקרא כחוק אקו. כן. החוק הורחב ונהנות ממנו היום ערים נוספות, כמו טבריה למשל, שאנחנו שומעים על בעיות האבטלה הקשות של העיר הזאת, שהיא מבוססת בעיקר תיירות, חצור הגלילית, ירקה, רמה, עוד ערים נוספות, אבו סנן ועוד כפרים גם מסביב, שבעצם קיבלו את ההעלאה, אמנם לא גדולה, כי לטבריה לצורך העניין יש היום 10%, אז היא קופצת ל-12%, תיקונים קלים אבל חשובים, עוד תוספת חשובה כן. מאוד לחוק, שאני מאוד מקווה שאנחנו נצליח לחוקק אפילו המשך לדבר הזה. כ-70 יישובים במדינת ישראל הופסקו להם הטבות המס ביוני האחרון. דווקא בתקופת הקורונה, דווקא בתקופה הקשה הזו, זה? זה הופסק. כי זה היה, זה היה המועד, אוקיי. וזה לא חודש מאז. אוקיי. לחוק הטבות המס שלי, בעצם הוספנו סעיף, אגב, לזכותו המלאה של הרב גפני, הוספנו סעיף של הערכת הוראת השעה לעוד 70 יישובים עד לסוף השנה הנוכחית. אז זה עניין של הוראת שעה כל הזמן בדיוק. מעריכים, זה קורה הרבה אנחנו בכנסת. אנחנו נצטרך עוד להמשיך את זה עוד, כן. כי זה באמת אוויר לנשימה ליישובים האלה. אוקיי, מדובר גם, ככה אני לוקחת את זה טיפה, מדובר גם על יישובי דרום הארץ, מה שקרוי עוטף עזה, גם שם היה איזשהו עניין עם מטרים, היו כאלו... החוק לא מיועד לצפון, אוקיי. בחוק לא מצוין כן. המילה צפון או דרום, אנחנו ממש ניסחנו את זה לפי מצב סוציו-אקונומי ומדד חברתי-כלכלי 4. אז מדובר בעצם על פריפריה חברתית, גיאוגרפית. בערכת הוראת השעה של 70 היישובים נמצאים גם יישובים בדרום. אוקיי. בוא נדבר על יום הפג הבינלאומי, ותכף טיפה פוליטיקה ככה בנגיעה, כי חייבים ליכוד, בכל זאת, לאן הולכים מכאן? זאת אומרת, אמרו לי שאין מקריות בחיים, וזה אכן כך, גם אני נולדתי פגע. וכשפנו אליי שאני הוביל את יום הציון הזה, בתחילה לא הבנתי, מה, אתם גם הצופים בבית, הם אומרים, מה לנו ולפגים? אתם יודעים, זה נחמד, זה חמוד, זה אחלה. אבל באמת, עד לפני כמה שנים, מחלקות הפגים במדינת ישראל היו במשבר מאוד מאוד קשה, ובאמת משרד הבריאות לקח את העניין הזה מאוד מאוד ברצינות, וראינו שיפור מאוד מאוד משמעותי. אנחנו היום בתקופת הקורונה, אני זוכרת שבמרץ דיווחו בחדשות על אישה בסין שילדה חולת קורונה, וילדה תינוק, נורא חששו שזה עובר לעובר. אז יש חדשות מאוד טובות בכל מה שקשור לפגים, חלב אם לא נושא את נגיף הקורונה, העובר לא מקבל את הנגיף מהאם החולה, זה דבר שהוא מצוין. בכל מצב? בכל מצב. לא מקבל. תינוק שנולד לאם חולה קורונה, לא עלינו, לא עלינו, חמסה, חמסה, חמסה? לא חולה. וואו. לא חולה. לא ידעתי זה. חדשות מצוינות. על הקורונה לומדים גם ככה כל הזמן. נכון. ועם זאת יש גם הרבה מאוד אתגרים, כמו למשל העניין הזה של skin to skin. כל אמא שילדה יודעת שskin to skin זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. לפגים זה קריטי היום בתקופה של בידודים וכו'. זה כמעט ולא קורה. פוחדים לייצר את skin to skin. זה רע מאוד לפגים וצריך למצוא לזה פתרון. אבל אני רוצה לשים דגש אחד מאוד מיוחד שאני גם מזכיר אותו היום בנאום שלי במליאה. כן. ברחבי העולם יש מה שנקרא בנק של חלב אם.
עכשיו, שוב, אני שמעתי את זה פעם ראשונה, אמרתי זה נחמד, אבל מה שאני לא ידעתי גם, זה שפג, עבור פג חלב אם זה לא רק מזון או משהו שהוא נחמד, זו תרופה לכל דבר ברמה של מציל ממוות, מונע נכויות, מונע ממש מחלות לטווח ארוך, ולכן החשיבות של בנק האם הזה הוא קריטי במדינת ישראל, למרות שכבר 15 שנה אנחנו יודעים כמה זה חשוב, רק באוגוסט האחרון קם בנק החלב הראשון. אגב, באירופה יש כבר כ-200 בנקים כאלה. אז זהו, אפשר לגשר על הפערים מבחינה בריאותית, איך לבדוק את החלב, כלומר, זה מורכב. עושים את זה, מי שעושה את זה זה מד"א, הם עושים עבודה מדהימה. אגב, אנחנו ברמת הטכנולוגיה, באופן שבו אנחנו עושים את זה, אנחנו עוקפים את העולם. איפה הבעיה מתחילה? התקצוב של זה הוא בערך 5 מיליון שקלים לשנה. ברמת מדינה, אגב, זה כמעט ולא, זה לא מורגש, זה גרושים ברמת מדינה. ועם זאת, זה עדיין לא מתוקצב, זה עדיין לא מוסדר, ועדיין יש פגים, רוב הפגים לא מקבלים את מה שמגיע להם, כלומר, תרופה מצילת חיים, הם לא מקבלים. מה קורה כן במקום זה? שוק שחור של חלב אם, שעוד יותר מביא למצב אבסורד של סכנת חיים של ממש. ב-2019 נולדו 2,656 פגים במדינת ישראל, זאת אומרת, לא מדובר על מספר קטן. אגב, עוד אנקדוטה נחמדה על תקופת הקורונה. אנחנו אנשים תמיד מתגאות בכך שאנחנו עובדות עד לחדר הלידה. לכל אחת יש את הסיפור גבורה שלה. כן, ואחרי שדקה יוצאים משם כבר... כן, בדיוק, בדיוק. בג'ינס צמוד וזה, כן, לא. ברור. אבל הבשורה הטובה זה שתקופת הקורונה בעצם כופה על אנשים לשבת בבית ולנוח ולאכול ולשתות ולנשום רגע, ולכן נולדו פחות פגים בתקופת הקורונה, שזאת בשורה שהיא באמת מצוינת. אוקיי, לאן מתקדם עניין בנק החלב האם? הרי שר הבריאות מהליכוד, סגן השר הוא מהליכוד. לכן אני כרגע מעלה את זה במליאה כדי באמת לפתור את זה. כרגע יש מסע ומתן על תמחור בין מד"א לבין משרד הבריאות. המקום שאני מקווה להוביל, ולכן אני גם אחרי היום הציון הזה עוד אגיש שאילתה ועוד אפעל בנושא הזה, כי כל יום שעובר המשמעות היא שפג שנולד 500 גרם לצורך העניין לא מקבל תרופת מצילת חיים, וזה קריטי. תביני שעל כל שקל שהמדינה נותנת היא חוסכת כ-50 שקלים על טיפולים ואשפוזים אחר כך. זאת המשוואה. ליכוד הולך לבחירות? ראש הממשלה נתניהו ייקח אותנו לבחירות? כרגע כחול לבן מאיימת על הליכוד, אנחנו שומעים את האיומים האלה יום יום לצערי הרב. אני לא חושבת שיש מקום בכלל לפוליטיקה בתקופה משברית כל כך עמוקה, ולצערי יש כאלה שמנצלים את המצב הזה לטובתם, או מנסים לפחות להיראות טוב כלפי הציבור שלהם. האמירה לגבי ועדת הבדיקה לעניין הצוללות, שזה פוליטי, את מסכימה איתה? בוודאי, בוודאי. בן אדם לא גומר את החודש, עסקים קורסים, משרד הבריאות מנסה לטפל בשטף הקורונה שקורה כאן, באמת כל המדינה נמצאת בלחץ אמיתי, אבל בוא נדבר עכשיו על דברים לא רלוונטיים שכבר קבעו שהם לא רלוונטיים. יהיו פריימריז בליכוד להערכתך? אין לדעת, אני באופן אישי... את מעדיפה פריימריז? לי לא אכפת. לא אכפת. באמת, אני פתוחה לכל דבר. אני כן שמחה שהתנועת הליכוד היא תנועה חיה ובועטת, שיש לנו את בית הדין שלנו, וכן מדברים על אם יש פריימריז. אצלנו הרי יש מרכז. להבדיל מפלגות אחרות, אנחנו באים, אנחנו מצביעים, אנחנו מחליטים ביחד. זה לא איזושהי החלטה של אדם אחד כזה או אחר. מה שהתנועה תחליט... אני חיילת ומבצעת. אגב, באמת מה שיפה בליכוד זה שבאמת כל אחד שמו נבחר הציבור, כן, אלי אבידר לצורך העניין, אדם אחד בחר בו וזה ליברמן. כן. והחבר'ה מהליכוד, באמת אלפי אנשים בחרו בהם, אז יש להם את הביטחון להביא לפחות את הקול שבחר בהם, וזה דבר שהוא מאוד מאוד אותנטי. במפלגת העבודה, הוועידה החליטה להיכנס לקואליציה, מרב מיכאלי החליטה שלא, בניגוד להחלטת הוועידה, והיא עשתה דווקא את המהלך האנטי-דמוקרטי. זה מפלגת העבודה. מיכל שיר, הליכוד, תודה. חברת הכנסת מיכל שיר, תודה רבה שהתארחת אצלנו. תודה, תודה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. תודה שחזרתם אלינו. שלום לחברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד. שלום וברכה. אנחנו בדרך כלל לא נוהגים בתוכנית אחת, בשידור אחד, לעשות, לקיים רעיון עם שני חברי כנסת מאותה מפלגה. מיכל שיר ישבה פה לפנייך. אבל בגלל הנושא החשוב, גם מיכל שיר עניין של יום הפג, שהיה חשוב לנסוחח איתה, וגם הנושא שעכשיו נסוחח עם קטי שטרית, אז לפני משורת הדין, ככה אנחנו מערכים פה את חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד.
הנציגה השנייה של הליכוד היום אצלנו. לא, זה בסדר, בדרך כלל כשאתה מגיעה לערוץ 12 או 13, את רואה את נציג הליכוד האחד מול ארבעה מפלגות האופוזיציה. טוב, את יודעת, אבל הטענות הן כלפיי, הטענות הן כלפיי, אומרים לי, את ימנית מדי, את דיסטית, את שופר, ומה אני בכלל? ילדה מכפר סבא. להם מותר, לנו אסור. טוב, חברת הכנסת קטי שטרית, עכשיו אנחנו נרצין, נדבר ברצינות. היום אנחנו בעצם מציינים את היום למניעת אובדנות נכון, במדינת לא, ישראל, נכון. ואת עונדת גם... אני עונדת את הסמל, הצד. סמל של עמותה שנקראת בשביל החיים, יש לזה שני מובנים, בשביל, שביל, ובשביל החיים. זאת אומרת שהם באים ואומרים, צריך לעשות את הכל כדי שהחיים... יהיו, הפכו להיות באמת ערך נלאה ולא לקבל החלטה לאבד את החיים. וזה בעצם המשמעות של עמותת בשביל החיים. וזה יום שהוא יום עמוס מאוד, מאוד כבד, את יודעת, להכיל את כל מה שנאמר. זה התחיל ב8:30 מוועדת חינוך שדנה בנושא של אובדנות בילדים ובני נוער. אם שמענו תמיד שבני נוער נוטלים את חייהם כתוצאה ממשברים כאלה ואחרים, היום אנחנו יודעים שכבר מדובר בילדים. שזו תופעה שבשנים האחרונות, בעשור האחרון, התחילה להגיע לגילאים של בני 8 ו-6, שלוקחים החלטה כל כך כבדה ליטול את החיים שלהם. וזה כמובן בגלל, את יודעת, הרשתות החברתיות, השיימינג, הנושא החברתי, הסביבתי, הקהילתי, המשפחתי, ריבוי של מעשה אינוס וגילוי עריות ואלימות מינית. שקוראת להם, לאותם ילדים בדרכם לבית הספר, או לפארק, או לכל מיני מקומות, וכמובן, כשמגיעים לצבא וכו' וכו'. ואחר כך עברנו לוועדת עבודה, רווחה ובריאות, שגם שם דנו בנושא של מניעת אובדנות, וועדת המשנה להלומי קרב בראשותו של אופיר סופר, הביאה היום גם את השחקנים ששיחקו בשעת נעילה, שהסבירו גם השחקנים וגם את מי שהם משחקים. משמע דברים לא טובים על שעת נעילה, אני מודה שאני לא צופה בתוכנית. כן, אבל... גם אני, אוי ובוי לי. אבל אני אעשה את זה, כן. אני תמיד אומר, אבל תרם מספיקותי לראות את זה, אני אגיע לזה. אני שומע שהם לא מספיק הוגנים, אבל בסדר. ולפני כשעה כן. סיימנו ישיבה מאוד מאוד רצינית עם 48 ארגונים שעוסקים בנושא של מניעת אובדנות. אתם בטח מכירים חלק מהם, אנוש, ערן, סער ועוד הרבה כאלה, שעושים עבודת קודש, וסיימנו אותה לפני כשעה בערך, עם תערוכה, שזה לראשונה, תערוכה של אותם אנשים שנטלו את חייהם. ואת רואה דמויות, וואו. אנשים מאחורי המספרים, פנים, חיוך. וואו. ואת רואה את הגילאים שזה מחריד, וואו. 21, קשה 19. מאוד, אה? קשה מאוד. אבל לאורך כל הפרוסדור בשדולה ליד אולם נגב, ראינו את התמונות שלהם. מה המדינה עושה? מה הממשלה עושה? מה הכנסת עושה? אז אני אגיד לך, לצערי הרב, כל נושא החרדות, אובדנות וכל מה שקשור מסביב בבריאות הנפש נמצא תחת 5 משרדים ממשלתיים. זו כבר הבעיה. זו כבר הבעיה. שזה מפוצל. משרד הבריאות, משרד החינוך, משרד הביטחון, המשרד לשינוי מגדרי, קידום קהילתי. קידום קהילתי. כן, כולנו מבינים על מה מדובר. עבודה ורווחה וכולי וכולי. כל אחד ברגע שהוא לוקח נושא מסוים או מפעיל תוכנית, את מבינה שיש פה פיזור גם של כוח אדם, גם של משאבים. לחלוטין, לחלוטין. ואין גוף מתכלל. יכול להיות שהשיח שלנו, ובעקבות זה גם הממשלה לא מספיק מטפלת בזה, השיח שלנו לא מספיק עוסק בנושא הזה, אולי מאיזשהו חשש, אולי מאיזושהי... אז יפה, זו גישה. מה שאת עכשיו אמרת, כן. יש שתי גישות. יש גישה שבאה ואומרת, אסור, אסור, לא להגיד, בושה, אסור, כי זה יכול למנוע שידוך, זה יכול למנוע קידום בתפקיד, זה יכול למנוע בעיות בתוך לקבלת תפקיד מסוים. אנחנו יודעים שהוא סובל מדיכאונות, לא נקבל אותו למקום עבודה. אז צריך לא לדבר על זה. ויש את הגישה השנייה שאומרת ההפך, לפתוח הכל, להציף, להגיד, לדבר, למנוע את הבושה, להוריד את הסטיגמות. והיום לאט לאט הולכים לגישה השנייה. כי מצאו שהגישה הראשונה לא מועילה. ברגע שאנחנו משתיקים, אז המצב הוא של מי ניסיון לאובדנות, בסופו של דבר מתגשם, האובדנות מתגשמת. כי אם אני אתן נתונים קדם לפני הקורונה, אנחנו מדברים על 550 איש שנוטלים את חייהם מדי שנה. וואו. בעשור האחרון מתו 6,000, בעשור 6,000,
ומבחינת ניסיונות, שזה בפוטנציה, שזה כבר, זה מצביע לך על מקרים שאם הוא ניסה, או אם היא ניסתה, סימן שאנחנו מדברים על למעלה מ-6,000 בשנה. עכשיו, אותם אנשים שמגיעים, אותם ילדים, אותם בני נוער, אותם איש ואישה, שמגיעים לבית החולים, לחדר המיון, לא יודעים בהתחלה שמה שנעשה, נעשה כתוצאה מניסיון. כן. אז זה הבעיה השנייה שיש לנו. אין לנו גוף שמתכלל, כמו רשות, ואם ניקח מקבילה שלה, זה הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, כן. ששם המספרים הרבה יותר קטנים. אנחנו מדברים על בין 200 ל-300 הרוגים לשנה. זה גרוע, אבל זה המספר. כן. ואנחנו מדברים פה על כמות כפולה בהיעדר טיפול מתכלל. מתוך הבנה גם שיש גם... לדבר עליו, כן. גם צריך להבין שיש פה גם סוג של צונמי שעוד בדרך אלינו. כלומר, הריחוק החברתי, כל הנושא של הקורונה, של אנשים יושבים בבית, זה משהו שמעלה את אחוזי ההתאבדות בכל העולם. ההישארות בבית, סגר. הרי מה בא, המצב הנפשי האידיאלי ביותר זה שאתה משתף, פותח, נפתח, פורק, אומר את כל מה שיש לך, וכשסוגרים אותך, שאותמים אותך, אתה בפנים, אז אתה כל הזמן מתחבט. טוב, לא הספקנו לדבר על פוליטיקה, אני פשוט חייבת לעבור למהדורה, אז לא נדבר על פוליטיקה, דיברנו על דברים יותר חשובים. אבל אתם כאנשי תקשורת, כן. חד משמעית אני אומרת, כן. תציפו את הנושא הזה כל פעם מחדש, פעם במערכת החינוך, פעם במערכת הביטחונית. אגב, במערכת הביטחונית, הצבא שיפר את מצבו מקצה לקצה, המספר ירד פלאים כתוצאה מתוך חברת שישור. הכנסת קטי שטרית הליכוד, תודה רבה, תודה רבה לכם. והנה הבאנו גם את הדברים, תודה. תודה. טוב, מתן, אנחנו חוזרים אחרי המבזק. לא דיברנו על אלשך, אתמול היה הידיעה מעניינת על אלשך. נעסוק בזה. מחכה לזה. וגם נציג ימינה יהיה פה, יש לנו הרבה פוליטיקה לדבר איתו. שי, אנחנו עוברים אליך. מתן, שלום, שעה שנייה. בסדר, מה נשמע? כן, הכל טוב. תשמע, עסקנו פה היום, בדרך כלל זה לא אופייני לי, בסדר? בוא נגיד, רק נושאים חברתיים. לא הספקתי לדבר עם השרה לוי אבקסיס בכלל פוליטי, רק בסוף נגיעה, וגם חברת כנסת מהליכוד. לא הספקתי פוליטי, הכל היה חברתי, אבל שים לב, אומרים לי באוזנייה מקסים, יופי, כי אתם נהנים מזה. אבל שים לב כמה יש חברתי בימין, וגם נגעתי עם אורלי לוי אבקסיס באירוע אתמול למיגור אלימות כלפי נשים, הימין הוביל אותו, השמאל נהדר, אפילו היא אמרה יחרים, הרשימה המשותפת שהיא הייתה צריכה לשאת את הדגל לצערנו בגלל הנתונים בחברה הערבית, גם יחרימו את האירוע, אבל כל הזמן יגידו, השמאל חברתי, הימין לא חברתי. זה בכלל משהו שמדהים אותי, שנושאים שהם כל כך, יש את ההזדמנות למצוא את המשותף. בסוף, יש דבר אחד שמשותף אגב בין שמאל וימין, ככה זה מוריד להיות, זה אחריות להוביל את המדינה, או זה אחריות לשמור על הקהלים שבחרו אותך. וזה שעושים פוליטיקה קטנה, בין אם זה בנושא של נשים, או בין אם זה נושא של אפילו עטבות מס להרים כאלה כדי לקדם אותם, דבר שבעיניי הוא כל כך בזוי, הוא כל כך בעייתי. תשמע, אבל זה באמת, אני מתפוצצת מזה. כי, תראה, לקחו אמירה של נתניהו, אמירה על משהו שהוא אמר נשים בעלי חיים, אתה יודע, כאילו הוא הלך שם, הוא התכוון לומר שיש זכויות לנשים, והיום אנחנו כבר דואגים לבעלי החיים, אז על אחת כמה וכמה לנשים וילדים. לקחו את האמירה הזאת, עשו קרנבל, אם אני אראה לך את תגובות של חברות הכנסת, המוח מתפוצץ, עאידה תומא סלימאן, ושלי יחימוביץ' חברת כנסת לשעבר, ועוד ועוד הגיבו ולגלגו עליו. אבל מתעלמים מהעובדה שראש הממשלה הגיע לאירוע ממלכתי שמדבר על מיגור האלימות בחברה. כלומר, ורעייתו אגב, ונשאה דברים שם. ואתה אומר, וואו, זה עצם המעמד שהוא שם, זה חסר תקדים. באמת חסר תקדים. ראש הממשלה, לא, אתה יודע, לא כל אירוע הוא יכול לקחת חלק עקב הלוז העמוס וזה, הוא פינה והגיע. ובסוף, אתה אפילו, והוא הביא שם אמירה על הקמת רשות וכו'. בסוף, מה אתה רואה? אתה רואה איזה אמירה שהוא אמר, בעלי חיים תתתה וכולם מצחיקים. מצחיק, כן. מצחיק, מצחיק, בוא נצחק. זהו, האמת זה בדיוק כמו ששוב, ראש הממשלה עכשיו נסע לסעודיה, זה דבר שהוא כל כך דרמטי. כן. ופה בביצע מתעסקים בוועדה, לא ועדה, צוללות, לא צוללות. זה כזה הבדל גדול. עכשיו, בנושא של נשים, אגב, באמת, אני חושב שהסיפור המצער פה, הטרגדיה הגדולה, היא באמת הפוליטיקאים מהמגזר הערבי, שלא מוכנים להסתכל לקהל שלהם בעיניים ולהגיד, רבותיי, זה שלנו, זה שלנו, אנחנו אשמים בזה. מנסור עבאס מתראיין פה לא מעט,
אני מאתגרת אותו עם השאלות הקשות, הוא גם מספר לנו הרבה על דברים בחברה הערבית שאני לא מכירה, אני לומדת ממנו המון. אנחנו נראיין אותו פה בימים הקרובים, ואני אשאל אותו ספציפית על הכנס הזה, ולמה הם נעדרו ולמה הם נוהגים כך. אני חושבת שאחד האירועים אולי החשובים בחברה הערבית היום, האלימות, הרצח וכו', נשאל אותו, נברר איתו כאן בשידור הזה, אני נותן את ההתחייבות הזאת. תשמע, עוד נושא שלא עסקנו בו, אתמול מפרסם, ברח לי שמו, תכף אני אזכר בשמו, ערוץ 13. זה לא היה של ברק רביד? לא ברק רביד, תכף אני אגיד את שמו. את מדברת עליי? לא, תשאירי, בבקשה. כן, עומרי מניב, נזכרתי בשם. נכון. עומרי מניב, מפרסם את הישיבה שהתנהלה בתקופת אלשיך במשטרה, שרצו לסווג את, בדקו אם אפשר לסווג את משפחת נתניהו כארגון פשע, ואז הם אמרו גם, זה תרגיל מתודי, היה תרגיל מתודי, לכן זה לא נכנס לחומר הראיות. מפכ"ל המשטרה יושב בישיבה ובודק איך לסווג את ראש הממשלה ומשפחתו כארגון פשע. כן. אלה האנשים שניהלו את החקירות האלה. זה לא נתפס. לא, זה לא נתפס. זה state of mind שהוא מדהים בעיניי. אגב, סתם אנקדוטה, מה שזה הזכיר לי בפעם הראשונה ששמעתי את זה, ביומניו של אבא קובנר, הוא סיפר שהבריטים כשחקרו אותו, הם שאלו מאיפה החמל שמנהל את כל ההעפלה, את כל העלייה הבלתי לגלית לישראל. הם לא האמינו שהדברים האלה יכולים לקרות בלי איזשהו חמל שמתפקד על כולם. פה אני חושב שבאמת ה-state of mind, הלך הרוח של המשטרה, הם לא מצליחים להבין למה אנשים אולי אוהבים את ראש הממשלה, רוצים לשתף את הפעולה, בלי דעה פוליטית עכשיו, אני פשוט חושב שהם לא מצליחים להבין איך זה קורה, ולכן גם רונן ברגמן שחשב שמדובר בבוטים באינטרנט, בפייסבוק, ופשוט זה מוכח פעם אחרי פעם שזה לא ככה, זה הלך רוח, הלך התקופה, אנשים כן, אבל אתה מרגיש שגם אנשי המערכת, אגב, גם בתוך הפרקליטות וכו', מייצרים פה איזושהי סביבה שיש לך דמון וקוראים לו נתניהו, וכל המערכת מתגייסת נגדו. תשמע, אתמול אני שומע, להבדיל, כן, שומעת את אהוד ברק. אהוד ברק, היה פה ראש ממשלה, היה פה שר ביטחון. עבד עם נתניהו גם. מצדיק את אמירתו של סדי בן שטרית, אותו מפגין, באמת, שלא הייתי מתייחסת אליו, אילולא האמירה החריפה שלו, שמשווה את ראש הממשלה להיטלר, מצדיק את אמירתו של סני בית שטרית, ואומר, כן, הוא התכוון כך וכך, שיש פה תהליכים, שככה התחיל היטלר וכו'. זה גם, אגב, הבדל מאוד מאוד גדול בין הימין לשמאל. כלומר, הימין הוא אף פעם לא מתבייש לבוא ולגנות אנשים, אגב, מתוך המחנה שלו, והוא עושה את זה בכלל בלי למצמץ, אם הוא חושב שאנשים חצו את הגבול. ופה בשמאל, אני חושב שאנחנו רואים פה תמיד את איזשהו צופוף שורות סובייטי כזה, וזה אגב מה שגורם להרבה אנשים לסלוד מזה. היטלר, כן? המיינד קאמפ, כן? ראש ממשלת ישראל שהוביל יותר תקציבים למגזר הערבי מכל ממשלה אחרת בעולם, זה שעשה שלום עם המפרציות, לקרוא לו היטלר או, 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 או במשתמע, איך אפשר בכלל להגן על הדבר הזה? וזה מה שמעורר את האנטיגוניזם. זה היה צריך פשוט לסלק את השיח הזה לחלוטין, והשמאל מחזיק אותו ככה, לא משחרר מהשיח הזה. כן, גם בנושא של הצוללות, אגב, זה אותו דבר. בסוף, הרי מה בעצם כל הקמפיין, כל הקרקס הזה על הצוללות בסוף? מי שקבע, אגב, שנתניהו לא קשור לזה, זה היועץ המשפטי לממשלה וחיים מנדלבליט. כן. ועכשיו הם אומרים, ועכשיו, אתה יודע, עצם זה שאתם מקיימים ועדה, אתם קצת אומרים שהם לא מקבלים את החלטת הצדק, את החלטת המשפט. בוא נעבור למליאה, יש מליאה ואנחנו לא שם, בוא נראה מליאה קצת. גם אתכם במליאה, ביום הזה, בנושא החשוב הזה. אז באמת לקראת יום המאבק הבינלאומי למניעת אלימות נגד נשים שיצוין מחר, יש לי את הזכות בעצם להשיק ולהוציא לפועל עבודה ויוזמה שהגה אותה ורצה להוציא לפועל סטאר התיירות הקודם אסף זמיר. תוכנית הזו מושקת היום בעיתוי לא מתוכנן אבל מאוד מאוד סימבולי, עם פתיחתו של המשפט על פרשת האונס המזעזע שהתרחש לפני כשלושה חודשים באילת של הילדה בת ה-16 שכל המדינה שמעה והזדעזעה אליו. דווקא בעיתוי הזה אני רואה חשיבות בלבשר על תוכנית להגברת הביטחון האישי ומניעת אלימות מינית בבתי מלון. לצערי גם כיום בשנת 2020 עדיין יש צורך לפעול ולהגביר את הביטחון האישי של נשים ונערות במרחב הציבורי וגם בבתי מלון ובאתרי נופש. על באמת אותו מקרה אונס נוראי של הנערה בת 16 בסוף אוגוסט ביקש לאורו שר התיירות היוצא לגבש תוכנית אופרטיבית להגברת הביטחון האישי של האורחים.
בבתי המלון, במטרה להיאבק בתופעות כאלה של אלימות ופגיעות מינית, תוך שיתוף פעולה עם מומחים מקצועיים, פשוט לייצר תוכנית שתייצר סביבה קצת יותר בטוחה ואפילו תוכל למנוע פגיעה אחת, זאת תהיה הצלת נפשות. המשרד מאז ועד היום קיים שולחנות עגולים לא מעטים עם הרבה גורמי מקצוע, הנושאים סוכמו ומשרד התיירות מוכן ונכון לצאת לפעולה. התוכנית בנויה כך שהאגף להכשרה מקצועית במשרד התיירות יקיים הכשרות לעובדי בתי מלון, אכסניות ולכל מי שיפנה וירצה בכך מבחינת בתי נופש במדינת ישראל, וייצר תוכנית ממוקדת ומתאימה לעולם בתי המלון ומתקני האירוח. לצורך זה המשרד מתקשר עם ספק מומחה, למשל איגון מרכזי הסיוע לנפגעי תקיפה מינית, שהכין תוכניות מותאמות גם למשרדים אחרים בעבר. חשוב לי להדגיש שההכשרות האלה צפויות להיות וולונטריות מבחירה, ואני מאוד מקווה שכל בתי המלון או אתרי הנופש שנפתחים או שצפויים להיפתח ישלחו נציגים מטעמיהם. אני חושבת שכל אדם שיוצא לנופש רק ירגיש יותר טוב עם העובדה שהוא נמצא בסביבה יותר בטוחה. אני יכולה להגיד שאני כאימא לילדות שאוהבות מאוד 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 לטייל, אהיה יותר רגועה אם אני אדע שבכל בית מלון או בכל אכסניה או בהרבה מקומות דווקא שאנחנו יודעים שיש תופעת של אלימות מינית רווחת הרבה פעמים גם בקרב צעירים, בקרב אכסניות, אני מאוד מקווה שישתפו איתנו פעולה ויפנו, ואני מזמינה את כולם להשתתף בהכשרות האלה. אתם יודעים, מספיק שהתוכנית הזאת תיגמר בעוד לחצני מצוקה, בעובדה שקצין ביטחון במלון יודע שבמסגרת הסיור הכללי שהוא עושה, הוא צריך לבדוק עוד כמה נקודות, עם עין גם כן על האורחות שלו, או על אנשים אחרים מאוכלוסיות רגישות לפגיעות מהסוג הזה. ואני מאוד מאוד שמחה ומברכת את התאחדות בתי המלון, שכבר אמרה שהיא סומכת את ידיה על התוכנית הזו ותשמח להצטרף, את ראש עיריית אלעד שאמר שנרתם לתוכנית הזו, את אנשי עיריית תל אביב שבירחו על זה, ואנחנו נפעיל את הפיילוט בהקדם, מזמינה את כל האנשים ואת הגופים להצטרף. אני גם חושבת שכל משרד ממשלתי וכל שר באשר הוא צריך להסתכל ולהדהד את הנושא הזה ולראות איך הוא יכול, מה שנקרא בדלת אמותיו, לקדם תוכניות דומות. תודה רבה. תודה רבה, שרה פרקש. יסכם, ישיב סגן השר לביטחון הפנים גדי יברקן, בבקשה. חזרנו, היה מעניין במליאה אגב, הנאומים היום זה, יש הרבה נושאים כאילו חברתי וזה, שרגוע אצלכם היום. חבר הכנסת אופיר סופר ימינה, מה נשמע? אני מדברת איתך, לא מציגה אותך, כאילו, אתה יודע. התרגלת, מה אתה אומר. אוקיי, מכירים אותך. ועדת המשנה לטיפול וסיוע לנפגעי הלם קרב בראשותך, היום היה שם דיון מעניין על שעת נעילה וכל השיח סביב מלחמת יום הכיפורים. כן, צריך לומר, הסדרה שעת נעילה בסך הכל עוררה את השיח. אני לא בטוח שאני מסכים עם הנרטיב שמציגים. כן, אני בדיוק היום שומעת יוצאים נגד הנרטיב של הסדרה. את יודעת מה, אחת הדמויות שהופיעה אצלנו בוועדה היום זה מנחם הנסבכר, הוא אחד מגיבורי הקרב בתל סאקי. אגב, כתב ספר מעניין, רסיס ממגש הכסף, שפה הוא פורט את כל הטיפול שהוא עבר. אבל הוא אמר לי הבוקר שקיבלתי טלפונים מלוחמים שמבקרים את מה שקורה שם בסדרה. אני רוצה לומר שמבחינתנו, זו הסיבה שהזמנתי אותם, צריך להרים את השיח הזה של הטיפול בפצועים שלנו, בין אם זה פצועי גוף ובין אם זה פצועי נפש, אנשים שהקריבו, ומה שנקרא דמם ספוג באדמת הארץ או במקומות אחרים. ואני חושב שזה בהחלט, זה הצליח, זה הצליח כי זה באמת הרים את השיח,
ואנחנו כל הזמן צריכים לשמור על השיח הזה עד שנגיע לפתרון. כשנגיע לפתרון, זה אומר שהדברים יקרו אחרת. עכשיו, לומר את האמת, אני חושב שזה יכול לקרות עכשיו. שמעתי שאתמול החליטו על הקמתה של ועדת בדיקה בעניין הצוללות. איך אתה מקשר את הנושא? אהבתי את הקישור. לא, אני אגיד לך, מדהים. יש ועדת בדיקה, כן. שעשה אותה אלוף אייל בן ראובן. והוא אמר, יש 6 נקודות שבהן צריך לטפל היום באגף השיקום. לא צריך בשביל זה חקיקה, אפילו לא צריך בשביל זה קואליציה. אז מה אתה אומר, ששר הביטחון מקים ועדה על הצוללות, אתה תגיד לי אם פוליטי או לא, אבל לא מקים ועדות בנושאים חשובים? אני אומר לך, כי אני יכול לעשות את זה בעבודה בתוך המשרד, לקחת את המשרד, לקחת את מנכ״ל משרדו, לקחת את מנהל אגף השיקום, ולהחליט שהכרה של פצוע קרב, פצוע לחימה, לא תימשך יותר משנה. לא יתרטרו אותם 3 שנים ו7 שנים. אז למה זה לא קורה? חבר הכנסת אופיר סופר. שנייה, זה לא צריך חקיקה. אני מבינה, אבל למה זה לא קורה? זה עניין של מדיניות. אז יש כל מיני חסמים, ויש נושאים שיותר נוח להתעסק איתם, ונושאים שפחות. עכשיו, מה את חושב, מה אני חושב על הממשלה הזאת, את יודעת? לא משנה, עזוב. אני אומר, זה באמת לא האישו כאן. בוא, אנחנו מעל זה, אנחנו מנהלים פה שיח קצת מעבר לזה. נכון, נכון. הממשלה פקקתם, בסדר? אבל יש לך את סגן השר מיכאל ביטון, ויש לך את השר בני גנץ. מערכת אוטונומית, עצמאית לכאורה, שנקראת משרד הביטחון, שמצופה ממנה לקחת אחריות על העניין הזה. עכשיו אני לא, את יודעת, זה לא סיפור שהתחיל אתמול, זה סיפור שהוא... מה אומר לך סגן השר מיכאל ביטון? שהוא נמשך שנים רבות, אני יודע שסגן, הוא לא סגן השר. סליחה, הוא שר במשרד הביטחון. אני יודע שהשר מיכאל ביטון לגמרי איתי עכשיו, אני אומר לך יותר מזה. אני בקשר רציף גם עם מנכ״ל משרד הביטחון. אני אומר, קשר רציף זה אומר, מדברים. כן. ואני יודע שמבחינתו יש המון רצון, והייתה לנו פגישה ארוכה, ואנחנו מנהלים עוד דברים. אני חושב שצריכה להיות פה אמירה של השר, אמירה של למצוא, לבחור. היום, בימים אלו מתנהל מכרז לגבי מנהל אגף שיקום. צריך לראות שבאמת יש שם כרגע בסל הזה מישהו שבאמת רואה את התפקיד הזה כשליחות, מישהו עם אוריינטציה טיפולית, עם אוריינטציה שיקומית, מישהו שיעשה אחרת ממה שנהגו שם בשנים האחרונות, בעשור האחרון, ואולי קצת יותר מזה. זה גם מאוד חשוב שההתערבות הזאת מלמעלה תהיה, למה? כי המון פעמים יש כאלה שהם פצועים נפשית. כלומר, בים שהוא למשל נכה צהל, הוא נפצע ורואים את הצלקות שלו, אז קל לאדם שבודק אותו להבין, הנה הוא נפצע, הוא פגוע, הוא נפגע. המון פעמים אנחנו מכירים את המצבים שאנשים הם, יש להם אלם קרב. לך תוכיח. זה בדיוק הוועדה של חבר כנסת סופר. בדיוק, ולכן ההתערבות הזאת היא מלמעלה, היא מאוד מאוד חשובה, כי אנשים שבודקים, הם המון פעמים נופלים ולא מזהים את זה. אמר היום, מלי שמנחם אמר את זה, אנס בכם, שבסוף מי שצריך לרוץ 7 שנים בוועדות עם עורכי דין, זה לא אותם אלה שבאמת שצריך לגרד אותם מהמיטה. אלה שצריך לגרד אותם מהמיטה, לפעמים הם לא יודעים שצריכים להגיע בכלל למשרד הביטחון. הם באמת לא יודעים. אין להם, לפעמים אין להם גם משפחה שתעשה את זה. אין להם את המשאבים למשרד עורכי דין. וזה באמת אחריות שלנו, של כנסת ישראל, של ממשלת ישראל, של הריבון לעשות את זה. טוב. אני רוצה קצת לעבור איתך לעולם הפוליטי. קודם כל, יאיר גולן אמר לפני כמה ימים איזו אמירה, בנינו את הארץ, נלחמנו כאן וכו' וכו'. אז אם נשאר בצהל, אני חושב שצהל מתבייש ביאיר גולן. צהל מתבייש ביאיר גולן כי הוא לא ממפה. גם את ממפה זה היה כנראה היה מבייש. וזה סגן רמטכ"ל, אבל הוא כנראה לא עושה את זה בפעם הראשונה. אני זוכר שלעזר שטרן, ואנחנו כנראה לא יושבים על אותה אג'נדה פוליטית, אבל הוא היה מפקד בעד אחד שלי. לא אג'נדה פוליטית, אבל אולי תשבו באותה ממשלה. תכף נדון בזה. בקיצור, ואני זוכר שלעזר שטרן, כן, היה חשוב שבבעד אחד יהיו גם חובשי כיפות סרוגות, וגם אחרים, וגם דרוזים, וגם צ'רקסים, כי זה חשוב. אמירה כזאת שיוצאת מפיו של מישהו שהיה סגן רמטכ"ל לפני כן. טוב, הוא דיבר על תהליכים. בסדר, אז אני אומר, זה לא בפעם הראשונה, אבל אני חושב שבהחלט צהל מתבייש בו. יש פה עניין רק של ימני שמאלני, דתי חילוני, לא אולי מזרחי בכלל. אשכנזי. אני חושב שזאת אמירה, לפעמים הדובר שלי שאלתי למה אתה לא מתייחס, אני אומר, יש מקומות כל כך נמוכים. אוקיי, אז בוא נמשיך במקומות הנמוכים. גנץ אומר אתמול בראיון לידיעות אחרונות, פאודה, הולכים... מה זה פאודה? תתרגם לי אתה, אתה מכיר את השפה הצבאית. קודם כל זה נשמע מעניין, אבל אני גדוד יונרגי, רק הייתי נותן להם מעטפת. כן. לא, באמת, קורא לכאוס, גנץ. אני... שר הביטחון. אני חושב שמתקשה להגיד לאן זה ילך. אומרת, יכול להיות בחירות. אני אגיע להם משהו שאף... אתה רוצה בחירות? יכול להיות בחירות, יכול להיות שאולי. אתה רוצה בחירות? ברור שצריך בחירות. צריך בחירות, כן. שינית את דעתך.
אמרת לי הפוך לפני חודש, זאת אומרת, דעתך השתתה. כן, דעתך השתתה. אני לא יודע אם לפני חודש, אבל כן, ודאי שלא רציתי בחירות. אני רציתי ממשלה שעובדת ומאותגרת. אני יודע לאתגר אותה מימין, יהיו אחרים שאתגרו מקומות אחרים. במקרה הזה צריך לאתגר אותה בעיקר בניהול משבר הקורונה, ונתתי דוגמה, לפני כן דיברנו על סוגיות שהן לא בליבת משבר הקורונה, אבל ברור. אפשר לטפל בהן בתקופה הזאת, וזה לא נעשה. אני מניחה שמשבר הקורונה לא עושה טוב למי ש... הממשלה הזאת אבל בעיקר, בעיקר לא מתפקדת, ואני חושב שגנץ יצטרך להחליט בימים הקרובים מה הוא עושה. בוא נדבר על ההחלטות. גנץ צריך להחליט? בוא נדבר על החלטות של בנט. גם גנץ, מה זאת אומרת? יש פה שניים שמחזיקים. אני חושבת שהוא כבר החליט, אבל בסדר. מה הוא החליט? תראה, ברגע שהוא מקים ועדת בדיקה לצוללות, אז אתה מבין לאן זה הולך. בסדר, אם זה היה ככה, אז מחר העסק היה מתפזר. מה תהיה ההחלטה של בנט? האיחוד הלאומי בפנים, בחוץ, ימינה רצה ביחד עם האיחוד הלאומי? אני יודע שזה תמיד גורם לך לחיות. מה? אני פשוט... ימינה לדעתי רצה עזיז. היא תרוץ כמו שהיא עכשיו. זאת אומרת, אתה לא בטוח, אבל. זאת לא בטוח. כי זה שתי... לא, אומר לדעתי, אז אני... לא, ומבחינת תורתית זה שתי ישויות נפרדות. נכון, צריך לומר. אבל המיזוג הוא נכון. המיזוג הוא נכון, ואנחנו מדברים גם פוליטית וגם מבחינת אג'נדה, זה דבר שהוא נכון. זאת אומרת, בנט רץ לוקטור אחר, אנחנו רצים לוקטור שהוא לא מתנגש, אבל הוא שונה. הוא משרת את המטרה. איזה וקטור בנט רץ? מבחינה פוליטית, בנט הולך לכיוון כללי יותר, לכיוון של הנהגתי יותר, ואנחנו מדברים יותר על סוג של לסמן, לסמן ימינה, לסמן ציונות דתית, יותר מפלגת לוויין. אז בנט, בנט התנתק מהציונות הדתית? רק שנייה אחת. שואלת, לא אומרת כלום, שואלת. זה לא התנתקות, אנחנו הולכים ביחד. צועדים ביחד ומשרתים ביחד את האינטרסים אחד של השני, האינטרסים הפונקציונליים במערכת ההרמונית הזאת של הפוליטית. ואני אמרתי, כמו שבתזמורת, יש את האנשים שעושים את התפקיד הזה, את הפונקציה הזאת, ויש את אלה שעושים את הפונקציה הזאת. אז לנו יש את הפונקציה של הציונות הדתית שחשוב... לא, אוקיי, אז תרוצו ביחד. אגב, יש מצב שאם אתם, אם בנט יבין שאתם מורידים לו מנדטים, אז הוא ייפרד מכם לפני הבחירות? האגדה הזאת נגמרה, ונראה לי שאף אחד לא מאמין בה, אפילו כתבי השמאל כבר מתקשים. אולי מרגע... כתבי השמאל... סליחה, בסוד, כתבי השמאל עושים את זה מהסיבות האחרות, חבר הכנסת סופר. יכול להיות. אולי מרגע ודאי מאמינה בזה? אבל בסדר, היא לומדת לאט לאט. מה היא לומדת? היא לומדת, היא לומדת משרד התחבורה. הבנתי. על מי תמיץ ימינה בסופו של דבר? אני חושב שימינה כנראה צריכה להמליץ על נפתלי בנט, את יודעת. ואם לא על בנט? כרגע זה המצב, אנחנו באמת גם עוד לא בבחירות. כשיאיר לפיד אומר שאתם תהיו שותפים לו בהצבעה בשבוע הבא על פיזור הכנסת, אתם תהיו שותפים להצבעה הזאת? אני מחזיר אותך שלושה משפטים אחורה, שזה שאין פיזור הכנסת מחר, כנראה ששום דבר עוד לא סגור. אתם תהיו שותפים להצבעה הזאת? אני אומר בזה שאין פיזור הכנסת מחר, כנראה ששום דבר, האם אנחנו נהיה שותפים לפיזור הכנסת? אנחנו נשמח כל פעם שזה יהיה באופן ריאלי, ולא נשרוף את הכלי הפרלמנטרי. גם אם צריך שוב להצביע על יאיר לפיד כראש ממשלה. שנייה רגע אחר. כן. דיברת על פיזור הכנסת, נכון. לא על אימון קונסטרוקטיבי. נכון, נכון. בסדר? אוקיי. מה יהיה אז? אני זוכרת התבטאות של שקד לפני שבועיים שאמרה, לא יודעים מה שיהיה, אולי נצביע כן, אולי נצביע לא. על מה? על העניין של אימון עם יאיר לפיד ראש ממשלה. לא הייתה, זה שאלה את שקד. המשחק פה, אבל המטרה של האופוזיציה היא ברורה והיא בסדר והיא לגיטימית, היא לנסות לערער את הממשלה. אני מנסה להבין מה ימינה יעשו. כי ימינה יביאו את ה-30, כמה 30 מנדטים אנחנו מדברים? 40 מנדטים. אני חושב שהתמיכה בימינה עולה בצורה משמעותית. כן. והיא בהחלט תופסת נפח משמעותי. אנשים מדברים על דרבי בימין. מה שחשוב זה שאנחנו ממשיכים להתקדם לאן שצריך להתקדם. וזהו. דרבי בימין זה מציון. אתם לא תמליצו על נתניהו בכל מקרה? איך הגעת למה? אני שואלת. איזה כותרת את רוצה? תכתבי אותה. האם אתם תכתבו ספר איך להרכיב קואליציה? ליברמן ניסה לכתוב כזה ספר ולא הצליח. לא הצליח. חבר הכנסת אופיר סופר ימינה, תודה. תודה רבה. אנחנו לקראת סיום. כן, עבר מהר. עבר מהר. מה יהיה עם ימינה, תגיד? אני ממש בעד... סופר לא פה, הוא לא שומע. אני ממש בעד שהם ימשיכו ביחד. אני חושב, מהמקום של הציונות הדתית, אני מאוד אוהב שהיא מסתכלת לציבור הכללי, והיא דווקא לא מתכנסת. ודווקא מזוג עם נפתלי בנט מושך אותה למקום שפתאום בצלאל סמוטריץ' הופך להיות שר התחבורה, שזה לציבור הכללי. תראה, סמוטריץ' שר התחבורה, נראה שאנחנו מסכים שזה דבר טוב. השאלה באמת עם בנט, אתה יודע, הקמפיין עוד לא התחיל, וכבר מנסים ככה, כבר חובטים בהם מכל כיוון, השמאל מהשמאל, הימין מהימין. השאלה אם בנט באיזשהו שלב יגיד, סמוטריץ' פוגע בי,
וסמוטריץ' אני שמה את אופיר סופר ביחד איתו, איחוד הלאומי. כי, ברור, כי הם ביחד, אבל אני חושב שזה ברור גם לנפתלי, וגם לכולם שזה מיזוג מצוין. זה שומר על הבייס, וזה שומר על המחנה הלאומי המתון, שאומר לעצמו, אם האיחוד הלאומי שמה, אז כנראה שזה לא הולך לשום מקום. מתן פלק, תודה שהיית כאן היום. תודה גם לך. זמן כנסת הגענו לסיום, אנחנו נהיה כאן גם אחר בשעה 16:00, ותודה לכם שצפיתם בנו.